הקמפיינים של המפלגות עלו השבוע הילוך, וכל מפלגה מן הסתם מנסה להיות הכי חדה ובועטת, להביא את המסר הייחודי לה בדרך הייחודית לה. הנה בוגי שמבטיח יושר, ביטחון, תקווה. גדעון סער שמקדם אחדות, יציבות, ממלכתיות. נתניהו הוא מנהיג, חזק, מצליח. ויש את עופר שלח, ואת איתמר בן גביר, וגם את יהדות התורה. מתישהו מישהו מהקמפיינרים החליט שמה שעובד על הבוחר הישראלי זה שלוש מילים עם נקודה ביניהן, וזהו. מעכשיו זה מה שכולם עושים. ואיכשהו זה מה שכולם עושים חוזר שוב ושוב. בחירות 2015, זוכרים? בבחירות הקרובות זה אנחנו. זה אנחנו או הוא, הכריזו במחנה הציוני, רק כדי לראות שבאותו היום, ממש כמה שעות אחר כך, הליכוד... נתניהו ישמור על ירושלים מאוחדת. ציפי ובוז'י יחלקו את ירושלים ויקימו בירה פלסטינית במזרח ירושלים. או אנחנו או השמאל, ואחר כך או אנחנו או הם. בבחירות שלי אחרי, הליכוד החיה את ביבי או טיבי. גנץ הלך על כחול לבן או ארדואן, מתוך הבנה שעכשיו הטרנד הוא זה או זה. אפילו מרפסת אחת שהופיעה בתשדיר של כחלון, הייתה כנראה כל כך מוצלחת שהוא עתקה לקמפיין של העבודה. אותה מרפסת. תמימות דעים בקרב הקמפיינרים שככה הציבור קולט מסרים. כמו שבשנות ה-90, מה שלכאורה הפעיל את הציבור, זה ג'ינגלים. תשדירי הבחירות של 92 נראו כמו פרק של הכוכב הבא לאירוויזיון. הקרב בכלל לא היה על מנדטים, אלא על השיר שהבוחרים יזמזמו בדרך אל הקלפי. מישראל מחכה לרבין ועד השמאל הורס הכל. זה מהתחייה. אז ב-92 לא יכולת לרוץ לכנסת אם לא היה לך הג'ינגל. וב-84, זוכרים מה היה הטרנד של 84? הכוכבים המצחיקים. אני הייתי ליכוד. אשכרה ליכוד. אבל מה? טעיתי. טועים? לא שמעון פרס ויצחק שמיר התחרו ב-84, אלא הגשש החיוור וספי ריבלין. המערך לא יגמור את החודש בלי להפחיד אותך בסיפורי חלם על טיפול בהלם. הקמפיין מצחיק, אז צוחקים. תראו, בכל מערכת בחירות יש טרנד, יש טיק, יש שפה, שכל היועצים המתוחכמים והיקרים פשוט מעתיקים. כולם עושים את מה שכולם עושים, לא מתוך מחשבה על מה הציבור יקלוט, אלא מה יתאים לשפה שמישהו יצר באיזה משרד פרסום. ומה היה לפני שכל האסטרטגים האלה באו לעולם? אז השטחים לא יעמדו בדרך לשלום. לא חלילה, אני לא רוצה שיבין אותי לא נכון. לא כל השטחים. אני לא עליתי על דעתי אף רגע לחזור לקו הירוק. כן, בתשדירים הראשונים, מועמדים פשוט דיברו מול הקהל שלהם והשמיעו את הרעיונות שלהם. כדי שהציבור, אנחנו, נדע מה הם מציעים בקצת יותר משלוש מילים, מפוצצות, גדולות, חזקות, ככל שיהיו.